והמדמה שלך, בכוח המדמה, בכוח הדימון, אתה אומר, בוא נראה, מה דומה? אני הולך לשם, ככל שיש מישהו שיש לו יותר דברים שדומים לי, ככה אני מניח שהוא צועד איתי לאותו כיוון. אם היא דוברת את השפה שלך, נראית בן אדם כמוך, בלי קרן על הראש, לא משנה, ככל שזה יותר דומה, ככה אתה מניח שכנראה שמשהו. אבל אולי היא מחבלת מתחזה, שאולי. כי הרי איך מתחבל מתחזה, הוא כאילו כמה שהוא יותר דומה לך, ככה אתה נותן בו יותר אמון, ואז הוא יכול גם יותר לרמות אותך. אפילו אתה עצמך, אני יכול להיות שאתה מרמת עצמך, אתה רואה בתוכך משהו, אתה אומר, זה דומה לי, הוא חושב כמוני, הוא רוצה כמוני, כנראה שהוא רוצה בתורתי. הוא לא מנסה לדפוק אותך. לא משנה, בכל מקרה, זה עובד במדמה. עכשיו אתה שואל שאלה אחרת, אתה שואל, האם קיימת אפשרות שאתה תחווה שבעצם הסיכוי שאותם זוג והליטריים הגיעו לפה, זה בדיוק אותו סיכוי שאותה בחורה תגיע לפה. באמת? זאת אומרת, שאם עכשיו היא, נגיד שאתה כבר מכיר אותה, אתה רואה אותה עומדת בדיוק לך ושואלת מישהו איך מגיעים לפה, ואפילו היא אמרה לך קודם שהיא רוצה להגיע לפה. אתה רואה זוג הליטריים שם, שאתה מבחינתך אומר, הסיכוי שהיא תגיע לפה, זה בדיוק כמו הסיכוי שהם יגיעו לפה. ולהפך, הסיכוי שהם יגיעו לפה, כמו הסיכוי שכאילו שאתה תחווה את זה באותו צורה. אז מה התשובה? התשובה היא שככל שהמוח שלך יותר פועל על בסיס אמונה, ככה יש פחות סיכוי שאתה תראה את האופציות כשוות. זאת אומרת, מהצד שלפני בריאת העולם, מהצד של הפוטנציאל האינסופי, הכל יכול להיות באותו מידה. אבל מהצד של אחרי הפעולה, יש אופציות שיותר ממשיות, ויש אופציות פחות ממשיות. יש דברים שיש יותר הסתברות, יש דברים שיש פחות הסתברות. עכשיו, ככל שאתה נמצא יותר בעולם היחסי, ובאמונות, ובהבנות היחסיות בעיקר, ככה אתה אומר, הסיכוי שהיא תגיע לפה, גדול יותר משאריתן הגיעו לפה, כי באופן יחסי למה שהיא עושה, ולמה שאתה מבין למה שהיא עושה, יש סיכוי תגיע שהיא תגיע. אבל, אם אתה הולך פנימה למקום שבו ליחסי יש פחות משמעות, אז מבחינה מוחלטת, הכל יכול להיות. יכול להיות פתאום שהיא מחליטה להגיע, והיא לא תגיע. תבין את התשובה. זאת אומרת, המוח שלך אמר לך, היא רוצה להגיע והם לא רוצים להגיע, בגלל שפה עשית תהליך של דימוי דבר לדבר, ועשית השוואה. אם היא מדברת כמוני, כנראה ש... זאת אומרת שיש אינסוף אופציות, ומתוכם אופציה אחת נראתה לך יותר ממשית מאחרת, כי אתה דימית דבר לדבר. אבל אם אתה מטיל ספק במדמה, בדמיון, אם אין לך יותר דמיון, אז אם אתה מפסיק לדמיין, אז אתה כבר לא יודע, אולי דווקא הפוך, אולי ההפך. ואיך אני מביא את זה? על ידי שאתה מעלה את הרף של האמת. כל דבר שאתה... זה מי אמר אולי לא, מי אמר אולי לא, מי אמר אולי לא, מי אמר אולי לא. הבנת? ככל שאתה עושה את זה יותר פעמים, ככה הדמיון שלך מתכסח, ואז אתה מפסיק לדמיין, ואז קורה מה שקורה. אפילו זה שאתה חושב שאתה קיים גם זה סוג של דמיון. כי אתה מדמיין שיש הבדל בין השניהם. אולי אין הבדל בין השניהם, מי אמר, אולי לא. יש בו דמרה, משפט שאומר, אין אדם דן גזירה שווה מעצמו, אלא אם כן קיבלה מרבו ורבו מרבו ורבו מרבו עד משה מסיני. מכיר את זה? כן. מה זה אומר? בכל זאת הלכון. מה? האפס של זה זה הלכון. מה זאת אומרת, אתה חושב את הלכון? הלכון היה... זה כן יכול לדרוש. אה, כי כאן בחומר זה לא גזירה שווה. כי יש באמצע כל מיני מידות. שני הקצרות זה הגזירה שווה זה הקצה שלי. רק אם קיבל מרבו בקצה השני. לא משנה, מה זה גזירה שווה? זאת אומרת, מה זה גזירה שווה? אתה אומר, כמו שפה מותר, ככה גם פה מותר. למה? אז אומרים, תראה, אתה לא יכול להגיד כמו שפה מותר, ככה גם פה מותר, אלא אם כן שמעת את זה מהרב שלך, מהרב שלך, מהרב שלו, והרב שלו, עד שאלוהים. זאת אומרת, רק אלוהים יכול להגיד לך כמו שפה, ככה זה פה. אז רבי נחמן הסביר את זה בהקשר, איפה שרבי נחמן אמר שצריך מהמדמה לעלות לשכל, שם רבי נחמן אמר על הקטע של הגזירה השווה. מה זה גזירה שווה? כי המוח כל הזמן עושה גזירה שווה. אם אני רואה שהכיסא הזה לא עף באוויר, אז כנראה שהכיסא הזה גם לא יכול לעוף באוויר. אם כל פעם שהחזיקו משהו נפל, כנראה שגם עכשיו הוא הולך ליפול. אם עד היום אש שורפת, כנראה שגם האש הזאת שורפת.
אם אדום קיר לא דיבר איתי, כנראה שגם הקיר הזה לא ידבר איתי. זה הכל דמיונות. אתה מדמיין שהקיר הזה הוא כמו הקיר הזה, ואתה אומר, תראה, אם הקיר הזה לא דיבר איתי, למה שזה ידבר איתי? אתה מדמיין שבני אדם הם בני אדם, אולי זה נגיד סוס בצורת אדם, אולי הסוס הוא זה בכלל אדם בצורת סוס. לא מדמיין, כי אתה מדמיין, כאילו זה סוג של דימויים, הכל זה דימויים. בוא נגיד, אתה אף פעם לא שופט את הדבר בפני עצמו. אתה תמיד מדמיין, אתה אומר, אם זה נראה כמו בקבוק, ומה שבתוכו נראה לי ככה, וכבר ודבר, אז אני מדמיין שמשהו מסוים, מדמיין שזה מים, מדמיין, אז זה דימויים. אבל אם אתה מסתכל עליו בפני עצמו, אתה לא יודע מה זה. תסתכל לך על הבקבוק הזה. עכשיו, מה אתה רואה פה? בקבוק. אתה יודע עליו דברים, נכון? אבל אם אתה רואה אחד, תנסה להסתכל עליו בפני עצמו. בלי להאמין שום אמונה לגביו. אתה לא מאמין כלום. הוא בפני עצמו, מה הוא? אתה לא יודע עליו כלום. אתה לא יכול לדעת עליו כלום. זאת אומרת, עכשיו, אתה יכול לדעת שזה, עכשיו, אתה בראש שלך אומר, את זה שותים, את זה לא שותים, נכון? אתה נהיה לא שותים, אתה בקבוק מה שלפעמים שותים. אבל איך אתה יודע? תראה, זה דומה לזה, וזה דומה לזה, וזה דומה לזה. אבל אם אתה עכשיו בא באופן ניטרלי לגמרי, הבקבוק, אם אתה אומר עליו, בוא נסתכל באופן ניטרלי, לא יודע, אולי הוא שותים אותו, אולי לא שותים, אולי את הנייר הזה שותים. אבל לא, זאת אומרת, הדרך שלך לדעת שאי אפשר לעבור דרך קיר, שכן אפשר לעבור דרך דלת, זה על ידי דימוי, בראש, אתה מדמה, אתה אומר, בדמיון שלי אני זוכר שדרך משהו שנראה ככה אפשר לעבור, דרך משהו שנראה ככה אי אפשר לעבור, זה דימוי. וכל המנגנון עובד על דימויים. בעוצמות מסוימות, בהנחות מסוימות, אתה מבין? עכשיו, אבל אם אתה הולך למוחלט, מה האמת? האם אני באמת בטוח שאי אפשר לעבור דרך קיר? אולי דרך הקיר הזה יש דרך קיצור, אולי פה אתה יכול לצאת חוצה. אולי אם עכשיו תנסה, תראה שעכשיו אתה יכול לעבור. עכשיו בוא נניח שאתה מנסה לעבור דרך הקיר ואתה לא מצליח. אז אני אומר, תנסה עוד פעם. אתה אומר לי, אבל לא הצלחתי. זה גם כן סוג של דימוי. כי אתה אומר, אם קודם לא הצלחתי, ועכשיו הוא נראה כמו קודם, אז כנראה שגם עכשיו אני לא יכול. אם אתה מנסה לעבור דרך הקיר ואתה לא מצליח, זה אומר שגם עכשיו אתה לא יכול לעבור דרכו. עכשיו למה אתה אומר, למה אתה מפסיק לנסות? כי אתה אומר, תראה, קודם ניסיתי ולא הצלחתי. ועכשיו הוא נראה לי בדיוק כמו קודם, אז למה שעכשיו אני אצליח? אבל זה דימוי. אבל זה דימוי, כי אולי בדיוק עכשיו אתה יכול. קודם לא היית יכול, אולי עכשיו כן. אבל מה... מה שאני בא להגיד שהכל זה דימויים. עכשיו, ככל שאתה מעלה, להגיד אפילו... להגיד אני לא יכול לעבור דרך קיר, זה גם סוג של אמונה. עכשיו, ככל שאתה מוריד את האמונות, ואתה מתייחס לכל דבר בפני עצמו, ככה אתה בעצם אומר, יש יותר אפשרויות. לא, אבל יש לי... אפשר לשאול? כן. אבל צורת החשיבה הזאת היא... נכון, היא יש לה הוכחה במציאות, ואני לא יש לה במציאות, אני דבר מתמיילים לפי הדימויים. אתה שאלת שאלה אחרת. רגע, שנייה. לא, זה לא אמת מה שאמרת עכשיו, הם לא מתנהלים לפי דימויים, הם מתנהלים בצורה כלשהי, ואתה מניח שזה עובד לפי חוקיות כלשהי, ואתה מניח שהחוקיות הזאת תימשך, אז אתה מניח שבמקרים אחרים שנראים לך דומים שזה יקרה אותו דבר. לא יודע. תקשיב. אתה עד היום, כל פעם שראית אש מנייר, ראית שהנייר נשרף. עכשיו, האם זה אומר שהאש שורפת את הנייר? לא, זה אומר שעד כה ראית אש ששורפת נייר. האם זה מחייב את זה שכל פעם שתיקח אש ונייר שהנייר נשרף? אולי אש תכבה. אולי בפעם הבאה שתיקח נייר ותקרב אותו לאש, נייר יחבה את האש. יכול להיות. אתה יכול להתחייב שלא, אולי ישתנה. עד כה לא קרה, אבל אולי פתאום זה יקרה. בפועל, בניסיון המעשי... לא, בניסיון שלך עד כה. יש אופציות. בניסיון שלך עד כה. יש אופציות, נכון? נו. יש אופציה שלא לסדר. לפני שאני עושה את זה. נגיד, אני הולך עכשיו לעשות את זה 100 פעמים, בסדר? כן. עכשיו, כל פעם אני אומר לעצמי, יש אופציה שיסדר ויש אופציה שלא לסדר. בוא נבדוק. רגע, אבל יש עוד אופציות. יכול להיות שפתאום הוא יצא בלונים. אולי פתאום יש כל פעם שלוקחים נייר ויש יוצא פיל. יש, בסדר, תגיד כמה עולים שאתה. ואם יהיה כזה דבר, המדענים ימצאו הסבר איך זה קרה. הסבירו, למה? כי האטומים האלה והאטומים האלה התערבבו ונהיה פיל. הצליחו למצוא הסבר, זה לא שלא יהיה הסבר. כאילו זה יכול להיות הגיוני, לא שזה לא הגיוני. בשכל אתה יכול לדמיין את זה, לא שזה נגד השכל. אבל
זה עדיין בשכל. זה מה שקורה עם כל דבר היום. אתה רוצה משהו, רק אתה מסביר למה הוא קרה. כן, זה נראה הגיוני, כי משהו שם, נגיד, זה מסדר איזה שכל מסוים. אותו דבר, אם לך, נניח, אתה בעולם, אותו עולם, שרפת נהיה פיל. אותו דבר כמו שאתה עושה, אתה עושה משהו. אתה עושה משהו בכלל. אה? אם אתה מאמין לשכל הזה, זה אומר שאל תדמי. בשכל שאומר שאל תדמי. נכון. אז אתה לא תעשה כלום. לא, אתה עושה כלום. אבל גם לא יהיה חסר לך כלום. אז זה לא אפשר לחיות ככה. אבל גם לא צריך לחיות ככה. כשאתה ככה אתה גם לא צריך, אין לך גם צורך לחיות. אתה מדמי את זה מתוך החיים. דרך אגב, כרגע אני נתתי בתשובה הפוכה. בדרך כלל הייתי אומר לו, לאבא, אתה יכול כן לעשות ככה וכן לעשות. עכשיו בחרתי לתת לו את ההיפוך, להגיד לו בוא נזרום על הלא לעשות. בדרך כלל ששואלים את השאלה הזאת, אז אני אומר נכון, אתה יכול גם וגם לעשות בכל זאת, רק אחד. נכון, תחשוב ככה ותפסיק לעשות. כי אני רוצה להראות לו שזה לא מחויב לעשות, שיראה מאוד זווית. בוא נניח שתחשוב ככה, אם תחשוב ככה, אתה חושב שזה יגרום לך להפסיק לעשות פעולות? לא בערך. אתה גם לא תוכל לעשות יותר פעולות, כי אתה לא יודע מה לעשות. לא, איך אתה יודע מה לעשות? על סמך מה שאתה זוכר שהיה. אבל אם אתה עכשיו, נגיד, יודע שאתה רוצה לצאת מפה, ואתה לא יודע, אולי אם תצא דרך הדלת, אתה תתפוצץ. אתה לא יודע כלום. אולי אם אתה תדרוך על הרצפה, פתאום ייפול, יהיה תאום ואתה תיפול. אולי אם אתה, אולי יש פה מוקשים מתחת מתחת לרצפה. אתה יכול להתחייב שלא. אולי עכשיו, כשלא הסתכלת, בא מישהו ושתל פה מוקשים. אולי יש מישהו שקוף מהחוצן, שבא עכשיו שתל פה מוקשים, איך שאתה תשים את הרגל, זה השתלטות החוצנים על הכדור, התחילה בדיוק פה, וזהו. וזה חוצנים מיוחדים, שהם ללא גוף, והם החליטו בדיוק קטן, מצאת החם ביניהם מסיבה כל שמו, אנחנו רוצים לחסר אותו, אז הם שמו פה כזה, איך שאתה תבוא, אתה פתאום טיפול איזה מלכודת. אולי פתאום אתה תושיט את היד, ופתאום יש פה איזה מטען חשמלי שיגרום לך להישרף, לקבל בקת חשמל. יכול להיות. פרקטית, מה המשמעות של זה? מה המשמעות? איזה משמעות? אתה שאלת. לא, המשמעות של... אם אני רוצה... אז אם אתה תחשוב ככה, אתה כבר לא תעשה כלום. אבל אתה גם לא תרצה כלום. כי אתה לא יודע שום דבר אם הוא טוב או רע. אם אתה לא יודע אם זה טוב או רע, איך תרצה? לא, שאני אגיד... הרי אפילו לרצות, הרי אפילו שאתה אומר אני לא רוצה שירביצו לי, למה אתה לא רוצה שירביצו לך? כי אתה זוכר שבפעם הקודמת שירביצו לך לא רצית את זה. למה אתה לא רוצה לעבור דרך הקיר? כי אתה אומר, אתה זוכר פעם קודמת שניסיתי והצלחתי. עכשיו, למה אתה לא רוצה להישרף? כי אתה זוכר שפעם קודמת שנדע בחייך זה כאב לך ולא רצית. אבל אם אתה אומר אני מפסיק לדמי, זהו, לא מדמי יותר כלום. לא, אני רק כל דבר בפני עצמו. איך אתה רוצה שנשרוף לך באש? אולי זה טוב. אבל זאת אומרת, אבל כל פעם שזה כאב לי, אולי עכשיו זה לא יחד לך יותר, אולי עכשיו זה יהיה לך כיף. אתה יכול להתחייב שיהיה לך רע אם יסרפו אותך באש, אתה לא יכול להיות בטוח. זאת אומרת, ואז במילה זה אומר שכל הרצונות שלך של הטוב והרע הם גם מושתתים על זיכרונות. וזה אומר שאם אתה תפסיק לדמיין ולהניח הנחות לגבי העתיד מעל סמך מה שהיה בעבר, אז אתה תפסיק לרצות ותפסיק לעשות, אבל גם תפסיק לרצות. למה אני אצלי לרצות? כי אתה רוצה את מה שאתה חושב שעשה לך טוב, אתה חושב שעשה לך טוב, כי בעבר אתה זוכר זה עשה לך טוב. או שזה דומה למה שקרה בעבר. יש מישהי שאתה רוצה לפגוש אותה כי אתה זוכר שבעבר פגשת אותה לך טוב, ויש מישהי שאתה רוצה לפגוש אותה כי אתה זוכר שהיא דומה למישהי אחרת שכשפגשת אותה בעבר עשה לך טוב. אבל אם אתה אומר לא אוכפת יותר מה קרה בעבר, קורא לזה לפני עצמו. אז אולי בעתיד... אבל זה בהנחה, מה שאני אגיד לך, מה שאני הוא בעצם אומר, כאילו אתה בא אותו לדיימן ואיך כאילו אתה מאמת אותו עם השכל, אתה מאמת אותו, מה שאני מרגיש, אתה מאמת אותו עם שכל מסוים, שאיך יכול להיות שבי פתאום משום רצון יש רצון. כן, ככה זה מה שאני אומר. איך משום רצון, נהיה רצון. כאילו אתה אומר לו איך תדמיין, איך תעשה, איך תעשה, איך תעשה את זה. מי אמר שזה עכשיו לא קורה? עכשיו, אבל הוא לא מודע לזה. לא, פתאום שמתי לב שכאילו אתה... נכון, כי אם כל דבר בפני עצמו אין לו משמעות, אז מה החלטת פתאום שיש משמעות? זה אתה יודע, למה, זה כמו לשאול, אז למה אתה מאמין בזה?